אלינו מלך העולם, אשר בחרבנו מכל העמים, ונתן לנו את תורתו, ברוך אתה אדוני, נותן התורה. אמן. אלה תולדות נוח, נוח, הצדיק תמים, היה בדורותיו, תה אלוהים יתהלך נוח, ויולד נוח, שלושה בנים את שבט חם, ואת יפת, עד ישחץ הארץ לפני האלוהים, ותמלא הארץ חמס, וירא אלוהים את הארץ ולשעת הגשחית כל בשר, את דרכו על הארץ. ויאמר אלוהים לנוח, עץ כל בשר בא לפניי, כי מלא הארץ חמס מפניהם, ונינים השחיתם את הארץ. עשה לך טבע עד עצי גופן, כי נים תעשה את הטבע, רברת אותה מבית ומחוץ בכופר, וזה אשר תעשה אותה 300 אמה, אורך הטבע 50 אמה רוחבה, ו30 אמה קומתה.